פרשת שמועת, שמשה רבינו בא לקדוש ברוך הוא, והוא אומר לו, השם, הוא פונה בשם א' ד' נ' י', והוא אומר לו, לא מהרי אויסו, דהיינו, אני מאז רק נהיה יותר גרוע. ועכשיו הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתו סירה, ועכשיו בעצם התשובה ממשיכה. ככה לומדים הפשטונים, ובמדרוש חז"ל מאוד חזק, שעכשיו ממשיך התשובה למשה רבינו, שהוא בא לא מהרי אויסו, הוא אומר, אתו סירה, ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו עכשיו, את התשובה. וידבר אלוהים אל מוישה, ויאמר אלוהו אני אדוני. ופה עכשיו, וידבר אלוהיקים, זה מידס הדין, כן? וידבר אלוהיקים, אבל ויאמר אלוהו אני השם. מה, עכשיו הוא בא עכשיו פותח ואומר לו עכשיו, ועיקר הנושא עכשיו זה גילוי שם הוויה, ולכאורה כל הנבואה עכשיו פה היא באה לגלות שם הוויה ברוך הוא, זה כל הנושא של כל הנבואה. ממש, דהיינו שעד עכשיו לא היה שם הוויה מגולו, לא היה גילוי ונודעות של שם הוויה, ועכשיו זה מגיע. וכמו שלמדנו בפרשה הקודמת, שאף על פי שהוא אומר לו, לך והוספתו את זקני ישראל, ואומרתו עליהם השם אלוהיקי אבויסכם, ואומר לו שם הוויה, ואומר לו זה שמי לא אלוהים, זה זכרי לדור דור. אבל זה לא הכוונה היא שעכשיו שם הוא מתגלה בשם הזה. הגילוי שם הוא בשם, יש שם רק שם מקה. אם אתם שואלים עכשיו, מה שמי שאני בא לגאול אתכם עכשיו, זה שם מקה. אבל שם הוויה עדיין לא מתגלה, לא מבחינת נוידעתי, כן, שאני מתגלה בשם הוויה בפעולות שלי, ואולי אפילו לא בנבואות למוישה, אין עדיין גילוי שם הוויה. אבל זה השם שלי, גם האובס ידעו את השם הזה, ואתה הולך, ישאלו אותך איך אתה בא, אז תגיד להם, השם אלוהיקי אבויסכם, כך תבוא, תגיד להם. ואחר כך ישאלו אותך באופן מיוחד, תגיד להם הקה. אני ראיתי שגם, מאוד שמחתי, ראיתי שגם שמואל וייס לומד, ככה הוא מציע את הפירוש הזה. על כל פנים, אז אומר, אז וידבר אלוהיקים אל מוישה, ויאמר אלוהו ואני השם, מסביר הגרו. וידבר אלוהיקים אל מוישה, אתה עכשיו מתאונן על מידס הדין, בוא תבין, יש פה עוד הסבר, עוד דבר. לא רק שמעכשיו אני בא במידס שם הוויה, אלא אתה יודע ששם הוויה כל הזמן פועל, גם שאני במידס הדין, גם שאני, כל מה דעובד רחמונה לתו עובי, תמיד שם הוויה הוא הנמצא פה. שם הוויה הוא הנמצא, רק הוא לא מתגלה רק הדין. אז הוא אומר לו בעצם תשובה, לא רק שאומר לו אתו סירה שמכאן, שם עונה לו תשובה, מכאן ואילך מגיע שם הוויה, אלא גם מה שראית עד עכשיו, זה הכל שם, כל הזמן הקדוש ברוך הוא אחד, אין פה, זה איך שכתוב בשמואס רבה, פה אם אני מתגלה בצורה כזאת, אבל זה הכל אותו אחד, הקדוש ברוך הוא אלוקים אחד. אז וידבר אלוהים אל מוישה, ויאמר אלוהו, אני אדוני. עכשיו הוא אומר, עכשיו הוא מסביר, לא יודע מה פירוש, מה מבטא שם הוויה, הוא אומר, ואירו אל אברהם, פה ממש צריכים להסביר פה בפשט, כל פשטן חייב להסביר פה, כן, אם בפרשת שמועת הפשטן חייב להתייחס להקה לפחות, ולפי, נגיד, איך שאנחנו הסברנו, הוא לא חייב להתייחס להוויה, אבל להקה הוא חייב להתייחס, ופה הוא חייב להתייחס להוויה, נראה, ואירו אל אברהם, אל יצחוק ואל יעקב ואל שדוי, ושמי אדוני לא נוידעתי לא הם. מסבירים הרמב"ן והאבן עזרא, וככה הולך גם הגרו, שמדברים פה עכשיו על ההופעה האלוקית בתוך הנהגת העולם, כן? דהיינו כשהקדוש ברוך הוא מתגלה בשם אל שדאי, יש הופעה מסוימת, וכשהוא מתגלה בשם י' קוי ו' קוי, יש שם הופעה אחרת. מה קורה ההופעה של הקדוש ברוך הוא? בתוך ההתגלויות, בתוך ההנהגות בעולם. השם הנהיג את האובויס באל שדוי. ומה זה אומר? מסביר הרמב"ן, שהוא פועל ניסים נסתרים, הוא פועל ודיינו ורואים את ההנהגה שלו, יש גילוי, רואים שאברהם אבינו ילד בן 100, הוא מנצח את המלכים, והוא מוכיח מלוכים, והוא עושה דברים, זה לא השם אלוהיקים, דיינו שם אסתר גומור כמו בגולוס, שיש הכל נסתר ולא רואים, אלא רואים את זה, אבל רואים בניסים נסתרים, בתוך מסגרות מערכות הטבע. יש לדון על אור כסדים, שיכול להיות שאור כסדים זה קצת יוצא מהכלל. באמת שם כתוב אני השם. באמת אני לא יודע, הרמב"ן לא אומר את זה, אבל לכאורה אור כסדים זה סוג אחר. אבל כל שאר הדברים, המהלכים של האובויס, זה הכל בתוך מסגרות הטבע, מה שאין כן, שמי השם, שהקדוש ברוך הוא מופיע בשם הוויה, אז הקדוש ברוך הוא מופיע בניסים גלויים, ממש, מקס בחוירוס, קריאת ים סוף, הוא לוקח את היור, הופך אותו לדם, וזה ההנהגה שמגיעה בשם הוויה. מסביר הרמב"ן איך זה נכנס במילים, אז הוא אומר אל שדוי, הכוונה היא מסביר משדד, ככה דחית זה לא יודע, אני לא יודע אם זה חז"ל, אני חושב שאין כזה חז"ל, אני לא יודע, אני קצת שאלתי, לא אמרו לי, הוא אומר משדד מערכות הטבע, ככה הוא לומד, דהיינו
המערכות הטבע, זה הכל בתוך הטבע, אבל הוא שודד אותם, מערכות משדד המזלות, נגיד את הלשון שלו, די בן עזרא, הוא ובן עזרא, הוא משדד את המזלות, דיינו הכל בתוך המסגרת הזאת, אבל הוא שודד אותם, דיינו אברהם אבינו אין לו בן, יש לו בן, אבל זה, והוא שמי השם לא נודעתי להם, הוא מסביר הרמב"ן, זה שם, מה זה שם הוואי, הוא מהווה כל נמצוא, ממילא מהווה כל נמצוא, כמו שהוא עושה מעשה בראשיס, אז עכשיו הוא הופך את היור לדם, ועכשיו הוא עושה מכת בכורת, והוא הים נחצה לשתיים, הוא מהווה כל נמצוא, זה נקרא ניסים גלויים, וזה עכשיו אני הולך, זה לא נודעתי להם, וכמו שרש"י אומר, לא שהם לא ידעו שם הוויה, גם עם ישראל ידע שם הוויה, אפילו לובון יודע שם הוויה, אני יודע, בוודאי שמדברים על הבורא אוילום, יודעים את ה... אבל אומר פה, עכשיו לא נודעתי, לא היה נודעות, הרמב"ן מוסיף עוד נקודה, שהיא נקודה שחשובה לעניין הנבואו, הוא אומר פה שבואירו, לא שאצלהם יש אל שדוי, ואצל מוישה יש, ועכשיו יש שם השם, אלא יש אצל מוישה, אצל אברהם זה בואירו, זה היה רק הראות, ואצל מוישה אשר ידוע השם פונים אל פונים, מעבר לזה שיש שם הוויה, יש פה ידיעו, אז זה עוד נקודה בעניין. אז הרמב"ן לומד כמו שאמרנו, הגויין לומר זה יותר, הוא אומר, ממש בפשט, מה זה אל שדוי ומה זה שם השם. הגויין אומר, אל שדוי, אומר הגויין על פי חז"ל, שאומר לו אלוהו מוידאי, וגם בחז"ל יש שדי באלוהותי לכל בריה, גם כתוב במדרושים. אז הגויין אומר שזה הביאור של השם הזה, כן, הוא מגיע לאותה תוצאה כמו הרמב"ן, אבל הוא מסביר את השם, ואז הוא אומר, שאומר לו אלוהו מוידאי, הוא מסביר שבעצם זה צריך להיות שדי, אבל למה זה הופך להיות פסח? כמו שאנחנו יודעים את הכלל, זה הופך להיות שם, אז זה משתנה, אז הניקוד פה משתנה, במקום שדי, זה הולך להיות שדי, כן, כך מסביר הגויין, והוא אומר, ואולי נמשיך הלאה, ואומר מה זה שם הוויה ברוך הוא? שם הוויה ברוך הוא זה הנמצוא, וזה שם העצם, זה ידוע, זה הגויין ממש, זה כבר ראשונים אמרו את זה, הוא אומר זה שם העצם, דיינו כאילו כביכול עצמוסו, אני לא יודע אם מתכוונים ממש, לא ניכנס עכשיו להסברים, יש המון דיבורים, זה לא אני עבר סמכה לדבר, אבל זה עצמוסו וזה על שם פעולויסו, כל השמות, כל השש שמות זה על שם פעולות, ושם הוויה זה עצמוסו, ככה אומר הגויין, ואז הוא אומר, שדי, שהקדוש ברוך הוא אמר לו אלוהו מוידאי, ואני אשתמש עם איך שהגויין מסביר את זה בביאור שלו על רות, זה כמה פעמים הגויין אומר את זה, שאומר לו אלוהו מוידאי, מסביר הגויין שזה מבטא הטבה עם גבול, שאומר הקדוש ברוך הוא רוצה להיטיב, והוא מיטיב הטבה עם גבול, וזה נקרא שדי, ומילא זה אומר שם שדי, כן, זה נקרא, ושם, ומה זה שדי באלוהותי לכל בריה, הוא אומר שיש פה עוד די פה, זה כאילו לכאורה זה שתי דיים שונים לגמרי, מה זה שדי? דיינו שאני נותן הטבה עם גבול, דיינו, אדם מקבל את כל מחסור אשר יחסר לו, כאילו די לו במה שאני נותן לו, מצידי אני עושה גבול להטבה שלי, כנראה שזה יהיה מתאים לברואים, אני לא יודע בדיוק, אני עושה גבול להטבה, וזה די לבן אדם, וזה נקרא שדי, וזה ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מתנהג עם הצדיקים, זה הרמב"ן מסביר שזה כל הזמן הקדוש ברוך הוא עושה, זה לא כל הזמן הנהגה שם הוויה פועלת, אבל הקדוש ברוך הוא כל הזמן שהוא נותן לצדיק, וכל התורה כולו בנויה על זה, שהשם בסוף משלם גם באוילום הזה, הוא משלם לצדיקים ומשלם לרשעים כל אחד כמידוס, וזה, אם זה בתוך ההנהגה הנסתרת של העולם, אם זה לא שובר מערכות, זה נקרא שין ד' י', ואומר הגויין, שם הוויה ברוך הוא זה שם העצם, ואז הקדוש ברוך הוא עושה הטבה ללא גבול, כך הוא אומר במגילה, זה הטבה בלי שום גבול, וזה מתבטא בניסים גלויים, ואני חושב שהרעיון הוא, שככה כמו מה אני לא יודע, אני כבר הסברים בגויין, כאן שמעתי מרבו ישראל, אני לא יכול לעשות לדייק בדיוק ממי ואיך, ואם זה אותם מילים, אבל למה השם עצמו זה מבטא, מה שהקדוש ברוך הוא עושה מצידו, כן, שהקדוש ברוך הוא בא בכל השם הוא פועל, כמו שאמרנו קודם, די בלוקוסי, לפי עניין הנברואים, כל אחד עכשיו כפי צרוכו, אבל שהקדוש ברוך הוא פועל בעצמו, זה לפי ההטבה שלו, מה שהוא רוצה להיטיב לפי התוכניות שלו, כמו שקיבלנו מהרב זכרון לברכה, התוכניות שלו, והתוכניות שלו, התוכניות שלנו לא גבול, בסוף זה הפעולות יהיו בגבול, אבל פה זה מבטא את ההטבה האינסופית שלו, שהיא התוכנית שלו בעולם, והיא לא עכשיו די בלוקוסי, זה לא עכשיו לפי המחסור של כל אחד, אלא בתוכנית של הקדוש ברוך הוא, בהטובה, מה שכן, שהיינו יראה עשו אלוהים זו לא שכו, כן, אז זה הקדוש ברוך הוא אומר, שמי השם, וזה מבוט. מה הפירוש של שם הוויה? שם הוויה זה הנמצוא כיום.
נמצוא קיום, וזה עצמוסוי, וזה מבטא לא על שם הפעולות, אלא על נמצאוסוי. דהיינו זה הרצון, זה הזה. אני חושב, הערכתי בזה, אני חושב שזה מאוד, כן, זה ממש עיקורים גדולים, וזה ממש בפשט הפושוט, כן, כל הדברים האלה, הכל מדברים בפשט, זה לא, הרמב"ן מוסיף פה על פי סויד, הוא מוסיף פה עוד נקודה, הוא רוצה להגיד שזה, הוא אומר על פי סויד, זה לא הפשט, פשט הוא אומר כמו שאמרנו, הוא אומר על פי סויד, הוא אומר שיש פה בנבוא, דהיינו שהגילוי לאובויס היה בדרגו דאספקלריו דלוי נערו, וזה היה באל שדוי, והגילוי למוישה זה שמי הוויה, שמוישה זה אספקלריו דנערו, זה בסדר, אז זה הסבר אחר, זה לא בהופעה האלוקית בתוך הנהגות העולם, אלא בנבואה, בגילוי הנבואי. ואז הוא אומר ככה, וגם, עכשיו מה זה וגם? מה זה גם? מה הוא אמר פה עכשיו גם? לכאורה אני חושב שכתוב פה, תגידו אם אתם מסכימים איתי, שזה עצמו גם סיבה לגאולה. עכשיו הוא הולך להגיד למה אני גואל, איך אני גואל את ישראל. אני גואל אותם בהבריס, אני גואל אותם בשומעתי אסנקס בני ישראל. אבל הוא אומר, בהתחלה הוא אומר, אני השם, ושמי השם לא נדעתי להם, ועכשיו אני מתוודע בשם השם, וזה סיבה לגאולה, כאילו שיתגלה שמוי, אני חושב. ואז הוא אומר, וגם, אחרת מה זה היה וגם? וגם הכימויסי אסבריסי איתום נוסס לו עם אסרס כנוען, אסרס מגוריהם אשר גורו בו, הקמתי איתם בריס, ומילא אני עכשיו צריך לקיים את הבריס הזאת, כן, לתת להם אסרס מגוריהם, והוא אומר, פה אני רוצה גם להוסיף את מה שאמרתי, אני עדיין לא חוזר בי, אפילו שהיה פה התנגדות גדולה, לא ניכנס לזה שוב, אבל שהבריס המדוברת פה זה לא להוציא את ישראל ממצרים, אלא הבריס המדוברת זה לתת להם אסרס כנען, זה היה הבריס. על כל פנים, אני הקמתי את ברית לתת להם אסרס כנען, ואז הוא אומר, אבל זה עדיין, הבריס לבד, זה עדיין לא מספיק לגאולה, אומר הגויין באדרס אליהו עלייקב, זה עדיין לא מספיק לגאולה הבריס. למה? כי צריכים שהדור גם יהיה מצד הדור למטה, יהיה ראויים, יהיו מתאים, לא מספיק, אני לא, כן, הבריס זה סיבה שהקדוש ברוך הוא מחכה, מתי יקיים הבטחו סוי, אז הוא אומר, וגם אני שומעתי, אסנקס בני ישראל אשר מצרים מעביד עם מויסום, ואזכור אס בריסי, אחרי שיש מלמטה נעקה, שיש צעקות ויש את האלוקים מבקש אסנירדוף, אז הקדוש ברוך הוא יש פה סיבה להוציא, והגויין אומר שכלול בו, כבר דיברנו על זה, כלול בו גם תשובת בני ישראל, שכמו שכתוב בכיסובוי, שבני ישראל צועקים אל השם, זה לא סתם הם נועקים, הם צועקים אל השם, שזה לא כתוב אצלנו כל כך בשמות, אולי זה רמוז ובשבוסום, זה לא, זאת אומרת, שמעתי אסנקס בני ישראל שיש פה את הצעקות שלהם, מתוך קוישי השיבוד, סיבה, והתשובו שהם שווים, וזה לא כתוב במפורש, והוא אומר, ואז בוא אזכור אס בריסי, אז שתי הדברים ביחד, הם יוצרים את הגאולה, יוצרים את הקומס הבריס, שזה, לא הקומס, קיום הבריס, כן? הקומס הבריס והיה אצל האובויס, קיום הבריס, שמה קיום הבריס? שיש הבריס לקיים, את זוכר את הבריס, ויש למטה נעקו את בני ישראל. ואנחנו רצינו להגיד, שיש פה גם סיבה ראשונית, של אני השם, זה לא, אני לא ראיתי במפורשים, כדי לגלות את שמי, יש עוד סיבה, יש עוד נקודה שהקדוש ברוך הוא למען שמוי, כן? וכתוב ביחזקאל, ואז למען שמי, כן? עכשיו יש פה נקודה חשובה, צריכים לשים לב שכל הדברים האלה לא כתובים למעלה בשליחות הראשונה, הם לא כתובים למעלה בשליחות הראשונה, לא כתוב בשליחות הראשונה, כמו שאנחנו הסברנו, לא כתוב גילוי שם הוויה, הוא לא אומר לעם ישראל ואזכור אס בריסי, זה כל כך מודגש, זה לא כתוב ואזכור אס בריסי, הוא מוציא אותם, שאני שמעתי אסנקס וגם אני שמעתי את נעקת, כתוב, הפסוק הזה כתוב למעלה, אני לא יודע איך כתוב, רואי שמעתי מפנינו יקסור, ולפני כן כתוב, וישמע אלוהים אס נעקוסום, ויזכור אלוהים אס בריסו, זה כתוב לפסוק A, כתוב למעלה, לגמרי למעלה, אבל בתוך השליחות הוא לא נמצא, לא כתוב, רק שמעתי את הנעקה, ולא כתוב ואזכור אס בריסי, כי עד עכשיו זה לא היה דיבורים על זה, זה לא היה זה הכל היה נסתר, לא היה גילוי שם הוויה, לא דיברו על הקומס הבריס, לא דיברו, כן, מדברים רק, מה? נכון, הוא מזכיר, אבל הוא לא אומר את הבריס, נכון, זה הבדל עצום, זה לא, כן, בסדר, כן, הוא אומר שזה, עכשיו הוא אומר, לכן אמור, לבני ישראל, אני אדוני, והוצאתי אתכם מתחת סבלו את מצרים, והצלתי אתכם מעבודוסום, וגואלתי אתכם מזרוע נטויו ושפוטים גדולים. אומר הגויין, יש פה 3 שלבים, יש פה סבלו את מצרים, זה העינוי, הצער והשיבוד, העינוי, כן, לא השיבוד, העינוי והצער, ואחר כך, כמו שראינו למעלה, שיש כאלה לא הקים, יש 31, אחר כך 86,
יש וימוררו את חייהם. אז יש, עושה אתכם מתחת לארץ מצרים, שלב ראשון, ואפשר עכשיו להוסיף ולהגיד, זה כבר קורה מתחילת המקויס, כבר מתחילת המקויס כבר, ויצאתי אתכם מתחת לארץ מצרים. שלב שני, והצלתי אתכם מהאבוידוסום, שמפסיקים להיות עבדים של פרוי, ושימו לו בשורים מיסים, והם משועבדים, כבר לא משועבדים אליו, ולכור את זה במקס בחוירויס, וגואלתי אתכם בזרוע נטויו ושפוטים גדולים, זה הגאולה בעצמה, זה מתי שיוצאים ממצרים, לכאורה, טוב בסדר, הגמור אומר, התחיל לזה, אבל זה הגאולה בעצמה, וגואלתי אתכם בזרוע נטויו ושפוטים גדולים, וגואלתי אתכם, הרמב"ן אומר, וגואלתי, מה זה המילה גאולה? אומר הרמב"ן, המילה גאולה זה עם גואל יגאל איש ממסרוי, וכל הגאולה זה נקרא לקנות, וצריך להסביר, כמובן שמתכוון הרמב"ן, לקנות, הכוונה היא לקנות ולהחזיר את זה למקוימוי. מישהו היה לו ולקחו ממנו את זה, ועכשיו קונים ומחזירים את זה למקוימוי. זה נקרא לכן גואל יגש ממסרוי, כן, כמה זה הגויל של פרשת בהר. אז הוא אומר, גואלתי אתכם, אני קונה אתכם חזרה, זה נקרא גאולה, אני לוקח אתכם וקונה אתכם חזרה. ומה זה נקרא, איפה יש פה קניין, איפה יש פה קניין, אומר הרמב"ן? אומר, הוא נותן מכות למצרים, ומצרים רוצים להפסיק הסבל הנורא שעובר עליהם. אז הוא אומר, אתם רוצים שאני אפסיק לייסר אתכם? תנו את עם ישראל. כאילו זה, ככה מסביר את זה הרמב"ן. כן, וגואלתי אתכם, כאילו הוא קונה אותם, לא בכסף, הוא קונה אותם על ידי שהמצרים אומרים, טוב, תיקח אותם, רק תפסיק, בסדר? אז שילמתי. ומה שילמתי? שאני מפסיק לצייר אתכם. זה נקרא וגואלתי אתכם, בזרוע נטויו, רוב המפורשים לומדים בזרוע נטויו, זה נקרא כמו בגודל של פסח, זה החרב, שהקדוש ברוך הוא כאילו מרים את כמו שכתוב בספר שמואל בסוף, הוא מרים את היד עם חרב, ואיך הלושנו שם, הבעל הגודל מביא את הפוסוק, בזרוע נטויו, ושפוטים גדולים זה איסורים גדולים, כן, במשפוטים גדולים, באיסורים, הגוין לומד בזרוע נטויו, כמה פעמים הגוין חוזר על זה, גם הגוין ככה לימד את המסובים שלו בהגודל, בזרוע נטויו, ופרסום, כך הוא לומד, פרסום, פשט אחר, זה לא הכוונה היא מרים את זה, זה כמו יוד רומו, אני לא יודע בדיוק מה ההבדל בין יוד רומו לזרוע נטויו, זה כאילו בזרוע בפרסום, בגאון, ככה הולכים בקוממיות, ככה אני שזה העוונק, אני חושב קוממיות, אני חושב שזה הרעיון. עכשיו כל הדברים האלה זה הנוגת שם השם שמתגלת, והויצאתי והצלתי 3 שלבים, כן, והויצאתי והצלתי, אפשר לראות את זה ממש כנגד מרור, דרוש קצר, מרור, ופסח ומצו, כן, מרור והצלתי אתכם מאבוידוסום כנגד הפסח, שזה בזה, ואחר שהם מפסיקים להיות עבודים, וגואלתי אתכם, מצו זו, על שם שניגו לו אבויסנו ממצרים. ויש פה דבר שאי אפשר לא להגיד אותו, דברי הרש"ר הירש, מתוק מדבש, הוא אומר, בבריס בין הבשורים נאמר, גר יהיה זרח או בארץ לא אלוהם, ועבודום, והיינו אויסום. עכשיו זה הולך בדיוק ככה, אבל בתהליך הפוך בדיוק. ויצאתי אתכם מתחת סבלוס מצרים, קודם כל, והיינו אויסום. אחר כך, ועבודום, כן? אז אני והצלתי אתכם מהאבוידוסום, מוציא אתכם מהאבוידו, שמוצאים להיות עבודים. וגואלתי אתכם, עכשיו הוא אומר, גר יהיה זרחו, מי אין לו גויל? הגר אין גויל, אף אחד לא קונה אותו. אז הקדוש ברוך הוא אומר, וגואלתי אתכם, כן? וכנגד הגר יהיה זרחו, הקדוש ברוך הוא גואל אותה רמס פוסיים אישק, זה דברי הרש"ר הירש. עכשיו מגיע, ולוקחתי אתכם, לי עד פה, אומר הגויין, עד פה זה הגויין, זה לא רק הגויין, אני חושב שזה רק דברי הגרוע, הרמב"ן ואבן עזרא, לא ממש, לא ראיתי אף אחד שאומר אחרת, כאילו בהסבר הפסוקים, 3 הדברים האלה זה קורה ביציאת מצרים, והוצאתי והצלתי וגואלתי, עכשיו ולוקחתי אתכם לי לאום, והויסי לכם לאלוהים, וזה מתי קורה? זה קורה במימד הר סיני, רק אז הקדוש ברוך הוא לוקח אותנו לא לאום, כן? צריך לשים לב שגם הנקודה הזאת לא כתובה למעלה, שאנחנו עם של השם, לא כתוב בפרשת שמואס, כתוב את זה בתוך הזה, רואה רואיסי עשרוני עמי אשר במצרים, שהוא הולך לפרוי, אבל עם ישראל עדיין לא שומע את הבשורה המופלאה הזאת, שאנחנו נהיים עם השם, זה רק שומעים את זה פה, ומסבירים המפורשים שזה יהיה מתי בסיני, ולוקחתי אתכם לי לאום, ואיסי לכם לאלוהים, שזה כבר הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, בבריס המילו, שהוא יהיה לנו לאלוהיקים, כן? וידעתם, כי אני אדוני אלוהיכם, המוציא אתכם, מתחת סבלוס מצרים. מתי תדעו שאני השם? זה עוד דבר חדש שמופיע פה, שעם ישראל ידע שאני השם. מתי עם ישראל ידע? הגויין אומר, בהר סיני, ממש והגויין ממש כמה פעמים אומר את זה, ואחר כך אומר, שלימוס הידיעה תהיה במשכון, אני השם אשר רוצים לצלם משוכני בסויכום, אז יהיה שלימוס הידיעה. זה של וידעתם כי אני השם הנשיא ישראל, אז יהיה את הידיעה של עם ישראל. זה לא כמו הידיעה של פרוי שלנו בקטע הבא, שכבר נאמר אותו כנראה מחר, שזה יהיה הידיעה של פרוי,
זה ידיעה של אותות ומופתים בלבד, הוא רק רואה, כן, איך הוא יודע, הוא ידע בסוף שאני השם עושה קריאס ים סוף. הידיעה שלנו זה ידיעה של הר סיני, ידיעה של השועס השכינו, זה סוג כמו שהרמח"ל אומר בדעת צבונויס, זה ידיעה של השכלה והשגה, כן, השגה, וידעתם כי אני השם, ככה לומד הגויין פה בדרס אליהו. אבל אי אפשר שלא להגיד, כל הדברים כל כך עיקריים, לכן חשבתי שחייבים להגיד אותם, חייבים לחזור עליהם. הראי מאמנה אומר פה, על הפרשה, הראי מאמנה, זה הפיקוד הראשון של הראי מאמנה, וידעתם כי אני השם אלוהיכיכם, ויש פה ציווי האמונה, מה שהראשון, מה שהרב אומר, אנוכי השם אלוהיכיכו, הראי מאמנה אומר, המצווה הראשונה של האמונו, הוא אומר, זה המצווה הראשונה שהצטוו ישראל במצרים, והוא רואה פה, וידעתם, זה לא הקדוש ברוך הוא אומר פה מה יהיה, אלא זה ציווי לנו, תדעו כי אני השם, ואיך עושים את זה, אומר הראי מאמנה? על ידי האותות והמופתים. דהיינו, זה פשט אחר מהגויין, כן? זה על ידי האותות והמופתים, דהיינו, זה עדיין לא הסוגה, וזה דווקא הראי מאמנה מדגיש, לא בסוגה, הסוגה זה אחר כך ויודעת מה שבו ישראל לבובכו, פה זה לא, אלא מה? על ידי האותות והמופתים, שרואים דהיינו לספר לראות לעיין בדברים ולדעת מכוח האותות והמופתים, לדעת שיש שליט עליון ויש דיין ויש אדון לעולם והוא ברא את העולם, כן? פשוט, כן? ממש כמו שאנחנו רואים, כן? מה שנקרא באמונס הכוזרי, מה שקוראים לזה, וידעתם כי אני השם אלוהיכיכם, ציווי לדעת את השם על פי האותות והמופתים, על שמוי צייה אסכם מתחת במצרים, מה? אז אני לא יודע מתי לפי הראי מאמנה לוקחתי אסכם מלאום. אני לא יודע להגיד, אני לא יודע לענות לך. הראי מאמנה גם לא פשט, הוא לא מחויב לפשט, אני לא יודע ברור. הגויין בדרס אליהו וגם הרמב"ן, כולם אומרים, ולוקחתי את זה בהר סיני, וידעתם גם כנראה בסיני, אני לא, לכאורה, שם הידיעה, לכאורה. הראי מאמנה אומר פה, וידעתם, זה כבר עם ישראל במצרים, מצטווה, ואילמו לפיקוד הזה לא יוצאים בכלל. ממש הוא עומד על זה ממש זה מופלא מועד כן. והבאתי אתכם אל האורץ אשר נוסוסי אס יודי, לא עושה סויסו לעברום ישרוק לארץ רדת, גם זה לא נאמר למעלה. בכלל נאמר שנתתי לכם אל ארץ טוב ורחובו, לא כתוב שזה נוסוסי אס יודי, לא כתוב שם שזה, לא כתוב למעלה זה נעלם. ופה עכשיו זה מגיע גם והבאתי אתכם אל האורץ אשר נוסוסי אס יודי, לא עושה סויסו לעברום יצרו ליעקב. ופה אנחנו אחד המקומות, יש ראיות גמורות לזה, יותר חזקות אפילו מפה, שבריס היינו שבוע, כן? זה אשר הקדוש ברוך הוא לא נשא את ידו, לא נשבע בשום מקום שהוא נותן לנו את הארץ, הוא עשה בריתות על זה, בריס המילו, בריס בין הבשורים, הוא חזר על זה אצל ישחוק, אצל יעקב, מה? בקן זה לא כתוב באורץ, בקן זה כתוב, כי בי נשבעתנו בשם, כן, מי אמר שזה? לא יודע, אורץ האהובוב, זה שהוא יירש את שער, מי אמר? אני לא יודע, לא, זה מאוד פתוח. שדוד כובש את ארם צויבו, לא יודע, אני אומר, לא, זה לא ירוש הסאורץ, אני חושב, לא? מה? אתה לא מסכים? לא, בתוך זה, כשילחמו בארץ כנען, גם ירשו שער אויבו, אבל זה לא ארץ הטויבו, זה לא מה שהוא אומר בזה, זה... שמה? אם יהיה לו אויבים באיזשהו שלב. איך שלא יהיה, יש לנו ראיות גמורות שבריס זה כמו שבוע, אשר נשבע מעבור מנוע חוידה לאורץ, כן? אז נשבע, אז המשבור לא נשבע בשום מקום, אלא היה ברית, וברית זה שבוע, כן? זה הכל דברים שהראשונים מדברים עליהם, כן? ונוסעתי או יסול לכם או ראשו, אני אדוני, כן? ברור? וידבר מוישה, כן, על בני ישראל, ולא ישום, הסוף צריך לשים לב פה, עכשיו מוישה מדבר בלי אהרון, אף על פי שבשליחות הראשונה, לפני הגילוי החדש של שם הוויה, לא מוישה אומר אני הרע לשפתיים, ועד הקדוש ברוך לא אומר לא הרע לשפתיים, אני כבד פה וכבד לשון, זה אומר פה, כבד לשון, ואני לא, איך הוא אומר, לא איש דבורים, ועכשיו, והקדוש ברוך הוא אמר לו, אז אתה תלך לעם ישראל, וכמו שהרמב"ן מדגיש, לעם ישראל בלבד אתה הולך עם אהרון ואהרון ידבר, ואתה תגיד לאהרון ואהרון ידבר עם עם ישראל, וככה הם עושים, וידבר אהרון את כל הדברים האלה, ואצל פרוי, נחזור על דברי הרמב"ן שם, אצל פרוי אתה תדע לו, אין, נכון שמוישה אהרון הולך איתך, אבל זה לא, השליחות נשארת עליך לדבר אל פרו, ככה הרמב"ן מסביר, אפשר להתווכח שמה, ככה זה, ופה עוד פעם חוזר, ומוישה לא אומר לקדוש ברוך הוא, אני כבד פה וכבד לשון, הקדוש ברוך הוא אומר לו, דבר לבני ישראל, והוא לא אומר לו כלום, אני לא יודע, יכול מאוד להיות שזה בגלל הגילוי החדש, לא יודע, הוא לא אומר אני כבד פה וכבד לשון, ולא ישמעו, יש לרמב"ן יש הסברים, אני לא יודע, אבל ולא ישמעו אל מוישה,
מקוצר רוח ומאבוידו קושו. פה כתוב, למה הם לא שמעו אל מוישה? הרי בהתחלה והאמינו, בהתחלה ויאמינו, שם דאמינם על השליחוס שמוישה הוא שליח השם. עכשיו צריכים להאמין וידעתם כי אני השם ואויסייסי וכולי וכולי, ועם ישראל לא מקבל את זה, לא שומע. מקוצר רוח ומאבוידו קושו. כן, כך כתוב פה, והתורה מעידה שזה מקוצר רוח ומאבוידו קושו. וכידוע שהתורה בחמישה חום של תורה, התורה מאוד מאוד מסתירה, וודאי יש איזה טעם עצום, כן, לא יודע, אבל התורה מסתירה ביוסר את הדברים היותר נסתרים שעוברים פה, שבעצם אומר, כתוב בספר יחזקאל, בספר יחזקאל כתוב שביום בוחר בישראל, ויעבוד עליהם בארץ מצרים, ויאמר להם איש גאו למה שליחו, ואל תטמאו, ולא שמעו למה שאמרתי, ואז הקדוש ברוך הוא אומר, והוא בסוף גואל אותם למען שמוי, כך כתוב ביחזקאל. כל הדבר הזה הוא נסתר, חז"ל קוראים לזה 900 שנה, סינו כבושו, הקדוש ברוך הוא לא מדבר על זה, ופה נסתר ביוסר. אומר המחילתה, שמתי זה היה, מתי היה ביום בוחרי בישראל, שהקדוש ברוך הוא דיבר איתם. אז יש רש"י לומד שם בנבואו לאהרון, כן, נגלייסי לבייס אביכו, אבל המחילתה אומר שזה פה, כאן. בנבואה הזאת, ואחר כך אהרון גם מצטרף אל זה, פה מוישה מדבר, לא שומעים, עוד מעט תראה, באים, תצאו למצרים, עוד מעט תהיה לנו וידבר השם מוישה ולאהרון ויצווה בני ישראל, דיינו, מוישה ואהרון שוקדים ומנסים ללמד את העם, את הנקודה פה, וידעתם כי אני השם, ואיך רמנו בראי מאמנה, וידעתם כי אני השם, תאמינו בהשם, ממילא לשלול את כל העבודה זורס, לשלול את כל הזה, ועם ישראל לא מקבל את זה כי הם דבוקים בעבודה זורס. אז צריך להגיד כאילו, בקוצר רוח ואבוידו קושו, זה, כן, זה סינגור כזה, זה יחד עם זה, אבל עם ישראל לא מקבל, כי עם ישראל לא רוצה, כאילו לא, הדדוקים ככה, רבי יהודה במחילתה, ממש וזה, אז ממש, אז הנבואה פה, זה נבואה גדולה מאוד לעם ישראל, שהקדוש ברוך הוא בא לדבר איתם, בא להגיד להם את דבר השם הגדול, כן, את כל התוכנית, כל המהלך, ועם ישראל נמצא במקום כזה, שהוא בכל מיני, מזה הוא לא יכול לקבל את זה, הוא לא שומע את זה. ועכשיו, וידבר אדוני אל מוישה לאמור, בוא ידבר אל פרעה מלך מצרים, וישלח את בני ישראל מארצו. דיינו, הוא אמר בינתיים, אמרתי, השליחות החדשה, כבר היה כבר שליחות לעם ישראל וגם לפרעה, שישלח את עם ישראל, אבל עכשיו זה שליחות חדשה, אני השם, מגיע עכשיו סעיפים חדשים לגמרי, עוד מעט אנחנו נאתגר את פרעה, מי השם, כן, אז יש פה עכשיו שליחות חדשה, אתה אומר, תלך לעם ישראל, ועם ישראל לא שומע, הוא אומר לו, תלך לפרעה, ותגיד לו, גם עכשיו, כן, בוא אפשר בני ישראל מארצו, וידבר מוישה לפני אדוני לאמור, קל וחומר, הם בני ישראל לא ישמעו אליי, ואיך ישמעני פרעה ואני ארעל צפוסוי, פה הוא אומר ארעל צפוסוי, אני לא יודע למה, שם הוא אומר כבד פה, ובטוח שצריך הרבה לעיין בזה, שם זה כבד פה וכבד לשון, פה זה ארעל שפתיים, והוא אומר אני ארעל שפתיים, אז עכשיו כולם שואלים על הקל וחומר הזה, יש הרבה קושיות על הקל וחומר, אילו בני ישראל לא שמעו, כי מקוצר רוח מאבוידו קושו, לפרעה אין קוצר רוח מאבוידו קושו, בני ישראל לא שומעים, כי, כן, זה הקושייה הגדולה. זה לא כך קשה בפשט, כן, מצד שני יש נתונים כנגד, פרעה לא רוצה לשלוח, סוף סוף בני ישראל כן רוצים לצאת, כן, זה ודאי שלהם משתלם לצאת ולא שווה שהם יוצאו. אז יש פה קל וחומר. לא, יש פה גם בהתחלה הוא כן הבדל, קל היה הבדל. למוישה, לא, זה קושייה, אז מה הפשט? עוד יותר קשה. אז הרמב"ן שואל, לכן הרמב"ן עכשיו פה משנה את הפירוש שלו משם, הוא אומר דבר חדש שהוא לא אומר שם. שבאמת מוישה שמח על זה שהקדוש ברוך הוא לא אומר לו להגיד לפרעה בעצמו. לך ועושיו של זקני ישראל, איך כתוב שם? לא כתוב שם פורט. אחר כך, כן. ואומרתו אל פרעה. בני בכור ישראל, נכון. כן, כתוב, אני לא יודע לענות על השאלה, זאת שאלה מאוד כאילו, פה זה מתהפך, שם הקדוש ברוך הוא אומר לו רק לישראל, ולפרעה כאילו לא צריך, ופה, כן, ופה זה כאילו לפרעה זה עוד יותר צריך את הרמב"ן שואל את זה פה, והוא אומר לך מה שאמרתי, אני לא יודע לענות על זה, וידבר אדוני אל מוישה ואל אהרון, ויצווה לבני ישראל ואל פרעה מלך מצרים, לא יצא בני ישראל, דיינו עכשיו מתחדשת עכשיו השליחות גם לעם ישראל, דיינו לכאורה, וכמו שהמחילתה לומד, הוא עכשיו צריכים להגיד להם את מה שאמרנו להם, קודם מוישה אמר ולא שמעו, עכשיו מצווים אל מוישה ואל אהרון, ללכת לבני ישראל להוציא אותם, וגם לפרעה הולכים מוישה ואהרון. הנה יש לי עוד 2 דקות, לפי הרמב"ן, הרי יש פה עכשיו קושייה ונקדים את מחר, נוכל לחסוך מחר,
הרי זה חוזר, אותם פסוקים חוזרים בהמשך. אז האבן עזרא רש"י והאבן עזרא לומדים שנכון, זה חוזר על עצמו. עוד מעט נראה בסוף הפרק הבא, בהמשך הפרשה, אותם זה חוזר, כאילו מוישה אומר אני ירה על שפתיים, עוד פעם חוזר אותו דבר, והרש"י מסביר למה זה חוזר אותו דבר פעמיים. הרמב"ן אומר לא, בשום אופן, לא יודע בשום אופן, הרמב"ן אומר לא. הרמב"ן אומר שפה הוא לא אמר להם שמוישה ידבר ואהרון יתרגם, לא, הוא אמר ויצווה בני ישראל פרעה מלך מצרים, הוא אמר להם תלכו ביחד, מוישה אומר לא שומעים לי, אז הוא אומר ואני ירה על שפתיים, אז הוא אומר תלכו ביחד, וכשהולכים ביחד עדיין מוישה לא מקבל את הפתרון. הקדוש ברוך הוא ענה לו באמת, אני הולכים ביחד, יש לי סיוע מאהרון, אבל סוף סוף אני ירה על שפתיים, והוא מבין מהקדוש ברוך הוא שהוא גם צריך לדבר אל פרעה, כן? אז הוא אומר, אז לכן הוא אומר, אז הקדוש ברוך הוא עונה לו פה תשובה חלקית לפי הרמב"ן, ויצווה אל בני ישראל ואל פרעה מלך מצרים, הוא מצווה את מוישה ואהרון, והוא לא מסדר את הסידור שכתוב בהמשך, אתה תהיה לאליקים, כמו שכבר היה למעלה בשליחות הראשונה, עדיין השם לא מסדר את זה, שאהרון הוכיחו יהיה נביאךו, אתה עושה דבר לאהרון, ואהרון יגיד לפרעה, זה עדיין הקדוש ברוך הוא לא מסדר, הוא רק אומר לו, יש לך, אתה הולך עם אהרון, והוא לא מסדר לו איך, ולכן מוישה רבנו לא מסתפק בתשובה הזאת, שכתובה פה בפסוק י"ג, ויצווה מההבדל של מוישה ולאהרון שילכו, והוא לא סידר את הסדר, ומוישה עדיין קשה לו, אני ירה על שפתיים, הוא מרגיש שהוא לא קיבל תשובה על זה.